לשאת את דברו. ערב טוב, תודה רבה. חברים וחברות, ערב טוב. אני רוצה לעדכן אתכם, לפני מספר ימים אמר הנגיד סטנלי פישר שישראל נמצאת, תשמעו, זה יפה, ישראל נמצאת במצב הכלכלי הטוב ביותר מאז ומתמיד. אני שואל, חברים, אני שואל אתכם חברים, אם המדינה שלנו נמצאת במצב כלכלי כל כך טוב, למה העם לא מרגיש את זה? למה כלל התושבים לא נהנים מזה? למה רק המאיון העליון יכול להסכים עם הדברים של סטנלי פישר? חברים, את המצב הזה בדיוק אנחנו הולכים לשנות. את זה שיש יותר אנשים שמקבלים פחות ופחות אנשים שמקבלים יותר. את זה שהערכים הכי בסיסיים של המדינה הזאת ושל הדת היהודית נרמסים בצורה אכזרית. קחו למשל את התספורות שנעשו בחובותיהם של בעלי ההון. הממשלה הזאת לא מסתפקת רק בהורדת מיסים על העשירים, היא גם מאפשרת להם לעשות את כל העולה על רוחה עם הכספים של הפנסיה שלנו. למי מאיתנו מחקו לאחרונה חוב בבנק? ויותר מזה חבר'ה, למי מאיתנו יקלו חשבון? יותר סביר, חברים וחברות, המצב הזה הוא לא גזירת גורל, הוא תוצר של מדיניות ממשלתית מכוונת שבמרכזה קפיטליזם דורסני והסרת האחריות מהאזרח. חבר'ה, אנחנו לא צריכים לפחד להגיד את זה. ביבי וממשלתו בוחרים להתעלם מאיתנו במקרה הטוב וללגלג עלינו במקרה הפחות טוב בעזרת ועדות סרק, ועדות טיפשיות. ראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, אנחנו לא רוצים ועדות, אנחנו רוצים לשנות את השיטה, אנחנו חייבים להחליף את הדיסק. חברים, אני רוצה להעביר כאן דברים נוספים לראש הממשלה. הכלכלה שלך, אדוני ראש הממשלה, פוגעת גם בתושבי ראש העין, וגם בתושבי כפר סבא, וגם בתושבי הוד השרון, וגם בתושבי ירוחם, היא פוגעת בכולנו. לכן יש לנו אינטרס מובהק לייצר אלטרנטיבה לממשלה הזאת, ואני אומר זאת מתוך כאב, אבל כולם צריכים להתעורר. די, נמאס לנו לשתוק מול ההפרטות, העושק והניצול. אנחנו עושים עכשיו היסטוריה. זה כבר הרבה יותר מדיור. אנחנו נלחמים ביחד על זהותה של החברה הישראלית. אנו נלחמים למען זהותה של מדינת ישראל, שבעזרת השם ובעזרתנו, במהרה בימינו, תהפוך למדינת רווחה.